ערב טוב, צופות וצופי ערוץ כנסת. ברוכים הבאים לציוצי ערב. סיכום שבוע. שבוע סוער היה לנו השבוע הזה, בין פיזור הכנסת או הצבעה להתפזרות הכנסת בקריאה טרומית, לבחירות רביעיות בתוך שנתיים, אפשר למצוא קצת נחת. הנה, ואנחנו מתחילים עם זה. כ-316 עולים מאתיופיה נחתו הבוקר במסגרת מבצע העלייה צור ישראל. זאת במסגרת החלטת הממשלה שהתקבלה בתחילת ספטמבר. נאפשר עלייה וקליטה של כ-2,000 בני משפחות הממתינים עשרות שנים במחנות מעבר. העולים נחתו בישראל יחד עם, ונפגשו עם שרת העלייה והקליטה, פנינה תמנו שטה, שהגיעה ואספה אותם במרכאות הישר מאתיופיה. העולים ירדו מהמטוס בהתרגשות. הנה כמה תמונות. עלייתם ארצה מזכירה לנו שצו השעה הוא אחדות, וביום הזה כולנו מחבקים אותם יחד. אני אומר להם, בקרוב תזכו לבקר בבירתנו ירושלים ותישאו תפילה בכותל המערבי. בעוד שבוע תדליקו נר ראשון של חנוכה כאן בארץ ישראל, והאור יורגש גם עמוק בפנים בתוך הלב. אנו מאחלים לכם קליטה מוצלחת ברוח דברי הנביא יחזקאל, והוצאתים מן העמים וקיבצתים מן הארצות, והבואיתים אל אדמתם וראיתים אל ערי ישראל באפיקים ובכל מושבי הארץ. ברוכים הבאים לישראל, עלו והצליחו. אכן עלו והצליחו, וכך מצייצת שרת העלייה והקליטה פנינה תמנו שטה. ברוכים הבאים לישראל, ברוכים הבאים הביתה. תם ולא נשלם, הלילה ימריא מטוס נוסף מאתיופיה ארצה, זכות גדולה. אכן כך. עכשיו, מציאות של עמיתתנו ומגישה כאן, פרלמנט צהריים, מורן אזולאי, והיא מצייצת כך בעניין תמנו שטה. עזבו רגע את הפוליטיקה בצד. פנינה תמנו שטה, הילדה שעלתה בגיל 3 מגונדר אחרי מסע קשה ובלי אימא, שהגיעה לארץ רק אחרי, היא היום שרת העלייה והקליטה של מדינת ישראל, ומביאה בעצמה את העולים מאתיופיה. זה רגע אנושי, ובעיניי, מאוד מרגש. אנחנו מצטרפים. אכן מרגש. אנחנו עכשיו חוזרים לפוליטיקה, והיא מבעבעת, כפי שאתם יודעים, כמו שציינו בהתחלה, חוק התפזרות הכנסת עבר בקריאה תרומית השבוע, ובשבוע הבא ינסו להמשיך ולקדם אותו. מערכת הבחירות ממש מעבר לפינה, אם עד ה-23 בדצמבר לא יקרה שום דבר, אנחנו נצא לבחירות כך או אחרת. בינתיים, חבר הכנסת משה בוגי יעלון מתייחס היום אצלנו כאן בערוץ כנסת בפרלמנט צהריים עם מזל מועלם, לאפשרות שיחבור למהלך פוליטי עם הרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט. בוגי אומר, יהיה שותף לכל מהלך שיביא לשינוי השלטון, גם אם זה יהיה איזנקוט בראש. הנה. קודם כל, אני מאוד מאוד מעריך את הרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט, ואני מקווה שהוא ייכנס לפוליטיקה. כמובן, כל מה שקורה בפוליטיקה לא עושה חשק לאנשים טובים, אבל יש אנשים כמוהו ועוד אחרים שממתינים להכרזה על בחירות, ואני מעריך שהם ייכנסו. עכשיו, אני כבר הוכחתי שאני מזיז אגו, אני מסתכל על טובת המדינה, אני חייל של המדינה כבר 50 שנה, וכשזה היה בכחול לבן, עם כל ההבנה שיש פה מורכבות ושבני גנץ צריך עוד ניסיון וכו', הוא התעקש להיות ראשון. נכנסתי מתחת לאלונקה, הזזתי את האגו הצידה. לכן אני אהיה שותף לכל מהלך שיביא לשינוי השלטון הזה. גם אם זה יהיה איזנקוט בראש. בהחלט, הוא יצטרך לעשות את החשבון, יש פה לקחים, יש פה ניסיון, האם אפשר לצלול ישר לפוליטיקה, האם לא כדאי לצבור ניסיון פוליטי. גם אם איזנקוט יהיה בראש, בהחלט, אומר חבר הכנסת משה בוגי יעלון, לא עוברות כמה שעות, עוברות 4, והנה פרסום ראשון של מורן אזולאי, פרסום ראשון מעניין, וכך היא מצייצת. בקרב קבוצה מצומצמת במערכת הפוליטית, שימו לב, מסתובב בימים האחרונים מזכר שמתייחס להקמת מפלגת מרכז חדשה בהובלת יעלון ואיזנקוט. המזכר הוכן על בסיס 3 סקרים שהוזמנו מהסוקר קמיל פוקס בשלוש תחנות זמן שונות, אוגוסט, אוקטובר ולפני שבוע. מזמיני הסקר הם יועצים פוליטיים מוכרים מאוד שמנסים לייצר פלטפורמה שוברת שוויון. מבין האפשרויות שבדקו, איזנקוט ויעלון מתאימים לכאורה לקחת מצביעי ימין
זאת המטרה שהוגדרה, ולא הוזכר עניין רשות הממשלה, לדוגמה. הנה, דוגמה של המסמך שהוצג לאיזנקוט ויעלון, וגורם שמעורה בסיפור אומר שזאת תהיה הפלטפורמה הפוליטית של השניים. על פי המסמך שהוכן על ידי מי שגם הזמינו את הסקר, איזנקוט אמור להודיע על הצטרפותו לחיים הפוליטיים עם פיזור הכנסת. ראיתם איך הדברים מתחברים? לא פוסל, והנה בערב כבר יש דיבורים על הקמת מפלגה חדשה. בוגי יעלון מגיב לפרסום הזה של מורן אזולאי, וכך הוא אומר, לגבי גדי, מאמין שיקבל את החלטותיו בבוא העת, הוא איש ראוי שטובת המדינה ושירות המדינה בראש מעייניו, נכס לכל מסגרת פוליטית, שותף חשוב ומרכזי למהפך השלטוני. רגע, אבל מי עומד בראש? יאיר לפיד? אתם זוכרים? בוגי יעלון, יש עתיד תלם? אנחנו ננסה להבין בדיוק לאן זה הולך בהמשך. עכשיו, הכנסת ה-23 היא לפני התפזרות, אבל הדרך עוד ארוכה. אתם יודעים, זהו חוק לכל דבר, ולכן הוא צריך לעבור את כל הקריאות. אנחנו, בינתיים, רוצים להזכיר לכם איך זה נראה אתמול כאן במליאה, ואולי, אתם יודעים, התמונה הטובה ביותר. ראש הממשלה וראש הממשלה החליפי לא החליפו ביניהם לא מילה ואף לא מבט. בנימין גנץ. בעד. בנימין נתניהו. בעד 61, נגד 54, אין נמנעים. אני קובע שהצעת החוק התקבלה בקריאה הטרומית ותועבר לדיון בוועדת החוקה, חוק ומשפט. ויש בקשה לוועדת הכנסת, לפיכך גם ההצעה הזאת תעבור לוועדת הכנסת לשם קביעת ועדה. כן, אז כאמור, ההצבעה עברה ברוב קולות. וגם, חילופי האשמות בין נתניהו לגנץ הם ממשיכים, וזה קרה אתמול. גנץ צריך להרים את ההנדברקס. הוא צריך לעצור את ההידרדרות לבחירות. הוא צריך להפסיק את ההתקפות משולחות הרסן האלה. צריך להתנהג אחרת. כולנו יודעים את האמת. גם אתה יודע את האמת. אם לא היה משפט, היה תקציב. אם לא היה משפט, הייתה ממשלה מתפקדת. הייתה אחדות. אחדות עליך ורק עליך. רק עליך. ואנחנו רואים, עדיין לא יצאנו למערכת בחירות באופן רשמי, אבל היא כאן לגמרי וכאן בציוצי ערב, כנראה תהיה לנו הרבה עבודה עם הציוצים, אז הנה, ציוץ אחד של ראש הממשלה בנימין נתניהו בעניין הזה. לצערי, בני גנץ נגרר אחרי לפיד ובנט שרוצים ללכת לבחירות בגלל סקרים. אזרחי ישראל רוצים חיסונים ולא בחירות, עוד סיוע כלכלי ולא בחירות, עוד הסכמי שלום ולא בחירות. בזמן הזה צריך לשים את הפוליטיקה בצד. גנץ עוד לא מאוחר מדי למנוע בחירות. כחול לבן, לא נשארים חייבים ומגיבים כך. למען הסר ספק, מי ששיתק את מערכת הביטחון ולא נתן לצהל להילחם בקורונה במשך חודשים, רק בשיקולים פוליטיים, הוא בנימין נתניהו. מי שמנע סגרים בערים אדומות בוהקות רק בשיקולים פוליטיים, זה בנימין נתניהו. מי שמונע את העלאת הכנסות וחיזוק האכיפה היום, זה נתניהו. פוליטיקה לפני הכל. על הרפרנס, אתם יודעים, של כחול לבן. ומי מביט בשני הניצים ומחכך את ידיו בהנאה? ככל הנראה זהו ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שמלבד בנט גם הוא מתחזק בסקרים, והוא מצייץ כך. בנימין נתניהו שבר היום אפילו את ציי הציניות של עצמו. האיש כל היום מתעסק בהסתה ושנאה, ואז הגיע בערב אתמול לטלוויזיה ודיבר נגד הסתה ושנאה. כל היום מתעסק בפוליטיקה מהסוג הכי קטן וגרוע, ואז הולך בערב לטלוויזיה ואומר, תפסיקו להתעסק בפוליטיקה. אתם יודעים, זה יאיר לפיד. אגב, כחול, יאיר לפיד היום מתראיין בגלי צהל ומתייחס למערכת הבחירות. בואו נשמע את הדברים שהוא אומר, ולאחר מכן התייחסות של כחול לבן. הנה. היום במערכת הפוליטית אנחנו כפול בגודל ממי שבא אחרינו. אז הפעם שהם ישימו את המדינה באמת לפני הכל והתכנסו תחתנו ונלך ונשנה שלטון במדינת ישראל. אני קורא לכל הגוף. כך יאיר לפיד קורא לכל הגוש להתאחד, זה היה בהמשך, אנחנו קטנו קצת את הקטע הזה, ובעיקר הוא קורא לכחול לבן פשוט לבוא ולהיות תחתיו. כלומר, יאיר לפיד יוביל את ראש המחנה. וכחול לבן, כאמור, קמו היום קרביים, ואומרים כך, לפיד לא היה ולא יהיה אלטרנטיבה לראשות הממשלה, אין לו שום סיכוי להקים ממשלה, מאז ומתמיד ברח מאחריות גם כשכיהן כשר אוצר כושל. מנהיגות ממנו והלאה, ולכן ימשיך לצעוק מהיציע, שם אין אחריות. גנץ, היחיד שהוביל את מחנה המרכז,
בבחירות הבאות. מי היה מאמין שמדובר בשותפים עד לפני חצי שנה להנהגה? אפילו היה שם, אתם יודעים, רוטציה. עניינים אחרים. מניחים רגע לפוליטיקה, אנחנו נשוב לזה לכל חובבי הפוליטיקה בהמשך, אבל היה משהו אחר. היום צוין יום ההוקרה לנכי צה"ל, ובציווי היום הזה ומשרדי האוצר והביטחון סיכמו עם ארגון נכי צה"ל על מתווה עדכון לתגבולי הנכים לשנת 2020-2021, וזאת כמובן לאור השינויים במשק הנובעים מהתפשטות מחלת הקורונה. מה זה אומר ועד כמה הנכים יכולים לשמוח שזה יקרה במהרה? איתנו יושב ראש ארגון נכי צה"ל, עידן קלימן, שלום לך. שלום, ערב טוב לך ולצופים. ערב טוב, אז עד כמה מדובר בבשורה באמת? מדובר בבשורה גדולה, מכיוון שמשרד האוצר באמת בשל משבר הקורונה והקפיצות המשמעותיות במדד, נאלץ לייצר לעצמו איזשהו מנגנון הגנה שאני מבין אותו, ויצא באיזשהו החלטה שפה היא קצת פגעה, לא קצת, פגעה הרבה, בנכי צה"ל על הקפאת התגמולים. ואנחנו מיד נזעקנו, מכיוון שכמו שאתה מבין, נכי צה"ל הם בין הראשונים להיפגע בקורונה, רובם הוצאו לחל"ת, ופה נדרש מאיתנו איזושהי פעולה. ולכן אני מאוד מאוד שמח שפה התעלו מעל הפוליטיקה הפנימית, וגם שר האוצר ישראל כץ, וגם שר הביטחון בני גנץ, ומנכ"ל משרד הביטחון, אלוף במילואים אמיר אשל, ובאמת באו ויחדו כוחות ביחד עם יושב ראש השדולה שלנו, חבר הכנסת עוזי דיין, וגם חבר הכנסת אופיר סופר. כלומר, ממש באו קבוצה שלמה ובאו ועזרו לנו לצאת מהפלונטר הזה ולהחריג את נכי צה"ל מההקפאה הזאת, כי אחרת למעשה המשמעות היא שבשנתיים הקרובות התגמולים של נכי צה"ל לא היו מותקנים, וזהו מכה קשה לפצועים. ובטח ובטח כמו שהזכרת, ביום ההוקרה לפצועי צה"ל, זו לא המתנה שהפצועים צריכים לקבל. מה היה המשמעות הכלכלית, זו מבחינת כסף? איך זה בא לידי ביטוי? מדובר פה, הסיכום בינינו היה, בסופו של דבר, להגיע למדדים שהיו ב-2018-2019, הממוצע שלהם, ומדובר פה במצטבר בכמעט 5%. זה לא כסף גדול, אבל זה עדיין בשביל הפצועים, כל שקל פה, אנחנו לא מזלזלים, ודעתי מדובר פה בהישג ענק, במיוחד בתקופת הקורונה, שבו, איך אומרים, כל אחד פה בהישרדות, ולנכים, זה היה מאוד משמעותי, זה הישג ענק גם לארגון נכי צה"ל, אבל זו גם אמירה חשובה מאוד של ממשלת ישראל, אני אומר עוד פעם, גם שר האוצר וגם שר הביטחון, כלפי הפצועים, ואני חושב שזה חשוב, וצריך גם להגיד להם שפו. במהלך היום, עידן, שמענו נכי צה"ל בכל מיני פלטפורמות תקשורתיות, מדברים על הקשיים שלהם מול אגף השיקום במשרד הביטחון, ועל השינויים שעברו שם, יש גם את דוח מבקר המדינה מהשנה שעברה, על כך איך נאמר, השירות והדברים שניתנים לנכי צה"ל, שהיו פעם ברורים מאליהם, הרבה יותר קשים, אפילו בטיפול הרפואי, גם בטיפול השיקומי. איפה זה עומד כרגע מול המשרדים הרלוונטיים? קודם כל, עובדתית מה שציינת, זה נכון מאוד. ואני מוצא את עצמי כיושב ראש ארגון נכי צה"ל, אחרי 16 שנות עבודה בארגון, נאבק היום על דברים שבעבר בחיים לא היו לי אפילו על השולחן. ואני מדבר איתך על תרופות, על פרוטזות, על פיצות גלגלים, על תהליכים בירוקרטיים מתישים, על שער הכניסה לוועדות רפואיות שבו פצוע קרבי נתפס כאחד שהוא חומץ את המערכת. דברים... איך זה קרה? מה קרה, עידן? זה עניין של כסף בסוף? תראה, בסוף זה עניין של כסף, תמיד זה כנראה עניין של כסף, אבל אני חייב לומר לך, מישהו פה נכנס לוורטיגו ואיבד כיוון לחלוטין. הרי מדובר פה בילדים המדהימים שלנו, בפצועי מערכות ישראל. וזה לא רק העניין של הפצועים של היום, כי זה עניין של חוסן לאומי, וזה הפצועים של מחר. וזה אומר שעכשיו יש פה ילדים בכיתה י' י"א י"ב, שאנחנו אומרים להם לבוא ולהתגייס ולהקריב את הכל. עכשיו, אנחנו כארגון נכי צה"ל, יש לנו אחריות על החוסן הלאומי, ואנחנו תמיד, תמיד, תמיד נקרא לשרת את המדינה ולתת את המקסימום. בטח אני כלוחם, שנפצע בהתקלות עם מחבלים בעזה, לא מוכן שאנחנו נצא מהדבר הזה, שבו אנחנו חלילה וחס מאיימים על החוסן הלאומי. ולכן חשוב מאוד שנשנה את ה-DNA של המערכת. עכשיו, אני יודע שגם מנכ"ל משרד הביטחון וגם שר הביטחון
קשובים לי בעניין הזה, ואני מצפה לראות תוצאות מיד. אם אנחנו לא נראה תוצאות מיד, אנחנו נאלץ לצאת למאבק שטרם נראה פה. ואני אומר לך עוד פעם, המאבק הזה הוא מאבק לטובת החוסן הלאומי. אנחנו באים פה ממקום של לשמור על המדינה. חשוב מאוד שפצועי מערכות ישראל יקבלו את השירות. זה הבנים שלנו, הבנות והבנים שלנו, שיצאו לקרב בשמנו, בדיוק. הגנו על המדינה הזאת, שילמו מחיר כבד, ויש לך היום פה 56,000 פצועי מערכות ישראל, שמעדות החיה למאבק, של, ולמאבק ולשמירה של קיום כן. של מדינת ישראל, המחיר, המחיר הזה הוא כבד, צריך לשלם אותו בראש מורם, ולא לעשות לפצועים את מה שהם קוברים היום. בראש ובראשונה, החובה שלנו, של כל החברה, לאנשים האלה, ואנחנו בהזדמנות הזאת גם מודים לך ומצדים לכל ה... פצועים והפצועות במערכות ישראל. תודה רבה לך, עידן קלימן. תודה לך. טוב, אנחנו עכשיו ממשיכים בציוצים שלנו. אתם יודעים, עוד קצת פוליטיקה למי שמחבב את זה. אז דיברנו על עניינים חשובים, בואו תנו קצת פוליטיקה, לא שהיא לא חשובה, אבל יש לה נטייה לפעמים לחזור על עצמה. כפי שאתם יודעים, אחד הקרבות אולי החזקים ביותר בימין הם בין הליכוד לבין נפתלי בנט. הליכוד כל הזמן תוקף את בנט, מנסה כל הזמן יגרום לו להיות פחות ופחות, להיראות כמנהיג ימין. בנט מצידו תוקף לו מעט את נתניהו, והליכוד היום מצייצים את הציוץ הבא. בנט מתגלה כליברמן בלי זקן, ובדיוק כמו ליברמן, הוא נחשף כמי שמנסה למנוע הקמת ממשלת ימין. בנט עבר תוך כמה חודשים מגוש הימין אל שותפות עם לפיד ומרץ, והצבעה בעד לפיד לראשות הממשלה. או, כמו שהוא אומר, לא אופורטוניזם, לא מעניין. כן, זה לא... בדיוק מה שהוא אומר. הסיבה שהליכוד מגיבים לזה נובע מתוך ציוץ של כאן על רעיון שהעניק חבר הכנסת מתן כהנה לכאן רשת ב', והוא מצוטט כך. חבר הכנסת מתן כהנה לא פוסלים שיתוף פעולה עם לפיד ומרץ בממשלה שנקים ותשים בצד את כל המחלוקות בין כה וכה בארבע השנים הקרובות, אין סיכוי לממש את החזון המדיני של הימין. אני חייב לומר לכם כמי שהאזין לרעיון, הציטוט לא לגמרי מדויק, אמר מתן כהנה שמרץ צריכה לשנות את ההתייחסות שלה ואת התפיסת עולם שלה כלפי מדינת ישראל וארץ ישראל, ולאחר מכן יהיה ניתן לשתף את הפעולה, כך שלמעשה כנראה שזה או זה לא יקרה. שירית אביטן כהן, הכתבת הפוליטית של גלובס, מצייצת כך. ניסן קורן מודיע על מתווה למאבק בפשיעה במגזר הערבי הבוקר, לדרישת חברי המשותפת, אחרי שכבר נתן את הקפאת חוק קמיניץ. במקביל, גן זורק מכל המדרגות את תושבי יהודה ושומרון, שמבקשים מתווה לאישור בתיהם בהתיישבות הצעירה. זה מוגש כשירות לבוחרי כחול לבן, שלא יודעים מה הקו הנוכחי של המפלגה. הנוכחי, צריך לזכור. באמת לשעתה אמר, גן, זה אישה. עכשיו אנחנו עוברים לחבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד שמצייץ כך. העובדות, כך הוא אומר בתגובה על הידיעה בעיתון גלובס, ניסן קורן נקודתיים לא נפעל בהתאם להסכמים הקואליציוניים להקמת ועדה מייעצת למינוי בכירים. בעצם רוצה לומר שכחול לבן מפרה את ההסכם, אבל כל כך הרבה מים עברו בנהר הזה שנקרא ההסכם הקואליציוני וכל כך הרבה הפרות. נסכם את החלק הזה עם יקי אדמקר, כתב הכנסת של וואלה ניוז, הוא מצייץ כך. כחול לבן לא מקדם את הצעות חוק, לא של שוויון, לא של הפחתה במימון הבחירות ולא של מאבק בפייק ניוז ברשתות. כחול לבן מקדמת רק את עצמה אחרי שמחקה כל הבטחה שנתנה לבוחרים בבחירות והתרסקה. נחמד שגנץ גילה את שיטת ההצהרות החוק, שמזוהה בדרך כלל עם העשירייה השלישית בליכוד, ועוד אומר יקי אדמקר, כן, זה מה שמצייץ יקי אדמקר בוואלה ניוז. כן, אתם יודעים, הצעות החוק האלה, גם להקטין את מימון המפלגות, גם דברים נוספים, לא בטוח שישאר מספיק זמן כדי לקדם אותם. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לנושא אחר. דיברנו מקודם על יום ההוקרה לנכי ונכות צה"ל, אז היום הוא גם היום הבינלאומי לשוויון זכויות אנשים עם מוגבלות. אתגר של אנשי חינוך בשנת הקורונה הוא עלייה במספרם של תלמידים עם צרכים מיוחדים במערכת החינוך הרגילה, לאור הטמעה בהרחבה של התיקון לחוק חינוך המיוחד. איתנו דוקטור אורלי הבל, מרצה בתוכנית לחינוך מיוחד במכללת לוינסקי לחינוך. ערב טוב לך. ערב טוב. טוב, אז אנחנו מכירים את האתגרים של מערכת החינוך בכל מה שקשור לתלמידים עם צרכים מיוחדים, תלמידים עם מוגבלות. במהלך הקורונה
עוד פעם, כמו הרבה דברים, זה נהיה חד יותר ומזוקק יותר. כלומר, הצורך להנגיש מראה כמה אולי המערכת לא מספיק מוכנה לכך. אני חושבת דווקא שהמערכת היום אולי יותר מוכנה, אבל יש חלקים שונים בתוך המערכת. התיקון לחוק החינוך המיוחד, מה שנקרא, מצא עידן מאתגר ביותר להיות מוטמע. השנה התיקון לחוק מוטמע בצורה אורכית בכל מערכת החינוך, וזה יחד עם אתגר הקורונה באמת מהווה איזושהי, בוא נאמר, פלטפורמה מאוד רועדת לאנשי חינוך, בעיקר בבתי הספר הרגילים. צריך לציין שגם בקורונה נעשו מאמצים מאוד מאוד גדולים להנגיש את ההוראה לתלמידים עם צרכים מיוחדים ומורכבים, כמו אוטיזם או לקויות חושיות או לקויות מוטוריות, במסגרות של החינוך המיוחד, כולל בכיתות חינוך מיוחד בבתי ספר רגילים. האתגר הגדול הוא הילדים שמשולבים כרגע בתוך המסגרות הרגילות. משום שעברה, על המערכת עברה מהפכה, ממש מהפכה, אין דרך אחרת להסתכל על זה, מבחינת פיתוח סביבות ההוראה, מבחינת ההתייחסות של המורים לתפקיד, ואפילו מבחינת החיפוש שלהם, מהי הזהות שלהם, מי הם. הם לא רק מורים, הם גם תומכים רגשית וחברתית, ומתמודדים עם דברים שלא התמודדו כך, מעולם אני חושבת. בוא נוסיף על זה גם את האתגר שלי, של ילדים עם צרכים מיוחדים, שזקוקים לסדר יום מובנה, שחלקם מלאים בחרדות, שמלווים גם בהורים שאולי בשביל חלקם זו הפעם הראשונה בתוך מערכת החינוך, והם גם כן מביאים איתם סל מאוד גדול של חרדה קיומית לגבי השילוב גם החברתי, גם הרגשי וגם האקדמי שלהם. כן, וצריך גם לומר שחלק מהילדים הללו מוגדרים גם בגורמי סיכון, כך שכפי שאת ציינת, החשש של ההורים מלווה גם בהחלטה של משרד הבריאות לנסות או להרחיק, או לקרב, או לא לקרב אותם לילדים אחרים, וזה אתגר נוסף. דווקא היה מעניין אותי לשמוע בהתחלה, כפי שאמרת, שנראה לך שהמערכת, או את יודעת לומר שהמערכת הרבה יותר מוכנה, מערכת החינוך כמובן, לחינוך. בחלקים מסוימים שלה, כן. ברמה היקוצית. זהו, השאלה היא מה צריך כדי להוביל את זה למצב יותר טוב. אני אגיד לך מה דעתי האישית, ואני חושבת שאני משקפת פה דעת רבים בתוך הכשרת מורים. בתוך המערכת באמת נעשים ניסיונות כנים ליצוק תוכן במה שנקרא הוראה מכילה. ומתקיימים השתלמויות, ויש מדריכים שמסתובבים בשטח, ואנשים באמת שעושים את עבודתם נאמנה. אבל בסופו של יום, בכיתה הרגילה עומדת מורה שעברה הכשרת מורים שלא למדה חינוך מיוחד. עכשיו, חינוך מיוחד זו מומחיות. בהחלט. כדי לדעת איך לשלב ילד אוטיסט, או איך לשלב ילד עם נכויות פיזיות, זה לא מספיק שתהיה רמפה בבית ספר. לילד עם נכויות פיזיות קשה ליצור קשרים חברתיים מעצם המוגבלות שלו, המוטורית, ולילד על הרצף האוטיסטי זדות המוגבלות שלו, החלק התקשורתי חברתי. אז עומדת מורה בכיתה, והיא מלאה רצון טוב, אבל היכולת שלה ותחושת המסוגלות שלה היא כל כך נמוכה, כי היא לא למדה לשלב בתוך הכיתה שלה קשת כל כך רחבה של צרכים של ילדים. כן. אני חושבת שהגיע עכשיו הרגע, דווקא קורונה מזמנת לי השעה, אני אומרת הרגע אפילו, עכשיו, עכשיו, ממש עכשיו, כי הקורונה באמת זימנה לנו איזו התבוננות פנימית, כל אחד אל תוך עצמו, וגם כחברה. הגיע הרגע קודם כל להכשיר את המורים העתידיים, כך שכל מורה שעומד בכיתה יוכל להתמודד עם כל תלמיד שהוא שמגיע אליו. בהחלט. דווקא בימים אלה, כבר באפריל 2020, יצא המתווה, ההצעה למתווה חדש להוראה להכשרת מורים, ובמתווה הזה ניתנת אוטונומיה כלשהי למכללות ולאוניברסיטאות, ליצוק תוכן בתוך תוכנית הלימודים שלהם. אני באמת קוראת לכולם שמורים ביסודי, בעל יסודי ובגיל הרך, ילמדו עד כמה שאפשר קורסים שיתנו להם כלים בתוך הכיתה. במכללת לוינסקי, אנחנו התחלנו זאת השנה השלישית כבר, להטמיע קורס שכל הסטודנטים בשנה ג', סטודנטים רגילים, לומדים קורס בתוך ההתנסות שלהם, קורס שהוא מלווה גם יישומית וגם תיאורטית, כך שהם יוכלו לקבל את הכלים. לייצר תוכנית לימודים אישית. עכשיו, מעצם חוק החינוך המיוחד, במשפט ברשותך, דוקטור האבל. כן. כן. משפט סיכום שלך, בבקשה. כן. כן. אז מה שאני רוצה לסכם זה באמת בואו נכשיר את מורי העתיד, ולמורים שנמצאים היום בתוך הכיתות,
בואו ניתן את הכלים עד כמה שאפשר כדי שיוכלו להתמודד עם הצרכים הרגשיים, עם המשפחות של התלמידים האלה, ולהתמודד אמיתי, לא ברמה של שיחת טלפון שמשאירה מורה אלומה כי היא לא יודעת מה להגיד לילד. להורה של ילד על הרצף. דוקטור אורלי הבל, מרצה בתוכנית לחינוך מיוחד במכללת לוינסקי לחינוך. המצב בסדר, אבל יש עוד הרבה מה לעשות. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. 100%, תודה, ערב טוב. טוב, עכשיו נרצה לתפוס עוד כמה ציוצים בזנבם, ככה בזמן שנותר לנו. אז יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, מצייץ ככה. הקו בו נקטו חלק מערוצי החדשות כדי לנסות ולפגוע בראש הממשלה ובליכוד אינו מכובד ולא יכול להיחשב כתקשורת הוגנת. זה הוא מתייחס לבדיקת העובדות. נשאלת השאלה מדוע הם לא עשו כך גם בנאומו של גנץ 24 שעות קודם. ייתכן שזה מתסכול על כך שנתניהו, ברוך השם או בעזרת השם, ימשיך להיות ראש הממשלה? ברור מאליו שהקו בו הם נקטו רק מחזק אותנו בקרב הציבור, כך יושב ראש הקואליציה. עוד ציוץ אחד מגיע דווקא מהשר דוד אמסלם, ועוד מניר ישמע קטע ממנו, והוא אומר כך, החלטתי לבטל, שימו לב, את נבחרת הדירקטורים שהקימו לפיד ויוגב. יש עוד כמה אזרחים חוץ מהנבחרת הזו, לכן החלטתי לפתוח אותה לכל אזרחי ישראל שעומדים בקריטריונים שנקבעו בחוק. גם עקרת בית, יש לה תובנה. גם פועל ייצור, יש לה תובנה. בשבילם, הם לא מתאימים. הם טובים רק בשביל לנקות את המשרדים של הדירקטורים. והנה קטע מהמליאה של הדברים של אמסלם. עכשיו אני החלטתי, חבר הכנסת טיבי, לבוא ולפתוח את זה. החלטתי קודם כל לבטל את הנבחרת, בכלל השם האליטיסטי נבחרת. דרך אגב, אני מאמין שבפסיפס הזה, גם של הדירקטורים, צריכים להיות כל עם ישראל. דרך אגב, כמו בסלט, אני חושב שלכל אחד מביא את התובנה שלו. גם עקרת בית יש לה תובנה. גם פועל יצור יש לו תובנה, אצלהם זה לא מתאימים. הם מתאימים רק לנקות אצלהם, לדירקטורים, את החדר אחרי שהם יוצאים. לא רק פרופסור שלומד באוניברסיטה מבין איך מתנהלים. יש גם חוכמת חיים ויש גם אנשים פשוטים שטוב שהם יהיו שם, כדי להעשיר את העניין. אז כמובן, אתה בונה את זה בפרופורציות. שמעתם את אמסלם? אני מאמין שהשר אמסלם מאמין בזה, אבל לא פחות מזה, מדובר גם בחלק ממערכת הבחירות של הליכוד. שימו לב למי פונים בליכוד, שימו לב איזה מפלגות אחרות מפספסות. לקראת סיום, אין לנו הרבה זמן, אבל בכל זאת נושא חשוב. עשרות מנהלות צהרונים פרטיים ברחבי הארץ הפגינו היום מול קריית הממשלה במחאה על אי פתיחת הצהרונים הפרטיים. שימו לב, כ-4,000 צהרונים, בהם 120,000 ילדים בני 3-9, המופעלים על ידי מפעילים פרטיים, לא קיבלו עד היום אישור מהממשלה לחזור לעבודה, ולא נוצר עבורם כל מתווה יהודי שיאפשר את הפעלתם. בלתי נתפס. איתנו קרן אוחנה איוס, יושבת ראש פורום הגנים הפרטיים. שלום לך. שלום רב. טוב, מה צעקתם היום מחוץ לקריית הממשלה? איך תמיד אתם חוזרים אליי כשאני יוצאת לרחובות? זה הדרך לעורר שיח, את יודעת. יש בזה משהו. תשמע, אנחנו למדים שככל שאנחנו נכנסים לעובי הקורה של התנהלות חיים מול הקורונה, העסקים הקטנים והבינוניים ממשיכים להיפגע, ומי שבעצם מקבל מתווים או הקלות או יכולות לחזור לעבודה, זה כנראה מי שצועק יותר חזק, או מי שהופך להיות צורך קיומי. לצערנו הרב שכחו את הצהרונים הפרטיים, שלא רק שהם שירות חיוני וצורך קיומי להורים שאמורים היום לאסוף את ילדיהם מהגן או מבתי הספר ברבע לאחת או בשתיים, אלא שגם אף אחד לא מניח על השולחן איזשהו מתווה בריאות שיאפשר להם בעצם חזרה לעבודה. החבר'ה האלה בעצם לא מבקשים פיצוי, הם בסך הכל מבקשים מתווה בריאות לחזרה לעבודה, ולא מוצאים כל קורא שיוכל להקשיב, כי הם נופלים קצת בין הכיסאות. זה לא משרד העבודה והרווחה, משרד החינוך לא לוקח אחריות, זה לא אוצר, כי אנחנו לא מבקשים פה פיצוי כספי, ולכן הדרך היחידה היא לעבור את ועדת הקורונה ולבקש מתווה ייחודי לצהרונים כדי לחזור לפעולה. לצערנו הרב, שוב הילדים נופלים בין הכיסאות, ויש כאן ענף שלם של אנשים טובים, חזקים, שנותנים שירות חיוני, שעדיין בבית מה-16 לספטמבר, כמה שזה מפתיע. מדהים. אז הנה, עכשיו הקריאה שלנו ודרכך, את רואה? זה יצא טוב שבאתם והפגנתם מול קריית הממשלה. בסוף זה מעורר את השיח, ונקווה שלפחות, איך נאמר, בחלונות הגבוהים, ובעיקר בקבינט הקורונה, התייחסו גם לעניין הזה, מעונות הפרטיים, 4,000 עדיין סגורים. קרן אוחנה איוס, כן, משפט שלך, אחרון, בבקשה. אני רק
כן, אני רק אדייק ואומר, מפעילי צהרונים פרטיים. צהרונים פרטיים, וחשוב לי להגיד שאנחנו באמת נלך עד הסוף. אוקיי, מה זה אומר? מה זה אומר? שאם ביום שני, אחרי ועדת קורונה, או כל ועדה אחרת שתתכנס, שעוסקת בילדים, כולל ועדה לזכויות הילד, לא יתווה מתווה חזרה לעבודה, אנחנו נחזור לעבוד ביום שלישי, מכיוון שאנחנו רוצים להחזיר לילדים שגרת יום בריאה, בגוף, בנפש, בסדר היום שלהם, ולאפשר להורים לחזור למקומות עבודה, וגם להתפרנס, שזו לא מילה גסה. גם בלי אישור הממשלה. קרן אוחנה איוס, יושבת ראש פורום הגנים הפרטיים. תודה רבה לך על הדברים האלה, ובהצלחה. תודה רבה. זהו, אנחנו מסיימים עכשיו את החלק הזה שנקרא ציוצי ערב, אבל אתם יודעים שאתם לא הולכים לשום מקום, מכיוון שמיד אחרינו ערב טוב כנסת, באמצע מפרידות בינינו הכותרות, חברי כנסת אריאל קלנר ומאיר כהן ועוד, מיד אחרי הכותרות, שובו אלינו.